אוקיי. ואז המדריכה, לא, האשת עדות, הייתה איתם אשת עדות, אמרה להם, אני רוצה שתרגישו קצת מה אנחנו הרגשנו, אז היא ביקשה מהם, אז אפשר היה להיכנס לאסלות האלה, היא ביקשה מהם להוריד את הכפפות ולשבת על הדרגשים, על האבן הזה, שירותים האלה, לשבת ככה מהידיים, קצת, כמה שניות ככה. זה באמת לקח כמה שניות עד שמהר שמו את הכפפות, אז אני הורדתי את החולצה כדי ככה להרגיש קצת מה שהם הרגישו שמות שמזג האוויר עכשיו. כזה. טוב. אני כתבתי את הדברים כי אני לא בטוח שאני מסוגל להגיד את זה ככה ברצף. קח את זה, תחזיק את זה. אני נתתי... אני נרגש ומתוח לקראת הדברים הבאים. אני ניצב כאן באושוויץ, אדמת פולין, במקום הקרוב ביותר לסבא וסבתא שלי מצד אמא, שאותם מעולם לא ראיתי ולא הכרתי. כאן הסתיים התא המשפחתי של אמא. בחג השבועות תש"ד, מאי 1944, הוצאו מבתיהם על ידי הגרמנים כל תושביה היהודים של העיר אורדיה שבמחוז טרנסילבניה, שבאותו זמן הייתה תחת שליטת הרומנים. כל היהודים רוכזו במרכז העיר בהמתנה אל הלא נודע, ובתוכם הוריה של אמא, אבא יהודה אברהם המכונה רומי, שעל שמו אני נקרא, אמא חווה שאחותי נקראת על שמה, אחותה ושלוש הבנות של אחותה. לא נתנו להם זמן לאסוף ציוד כלשהו, ורק הבגדים אשר לאורם היו עליהם. הם הועלו לרכבת מסע בצפיפות נוראה אל יעד בלתי נודע, שבסופו של מסע ארוך הגיעו לאושוויץ, ולנו לילה אחד כאן בצריף מספר 31. הבן שלי היה לפני שנתיים משלחת של הכנסת, אתם זוכרים? משלחת גדולה של כל חברי הכנסת, הם נתקעו גם באיזה מטוס פה, ואמרתי לו, לך לצריף 31. ואמרתי לו, איך לא תשכח את זה? הבן שלי קצת מתוקם, הוא אומר, מה זאת אומרת אני לא אשכח? לא אשכח, למד א' 31. על פי עדויות של בני המשפחה שכבר היו באחת המשלחות, הצריף הזה איננו קיים. אך ליבי הולם בחוזקה בידיעה שאני עומד אך מטרים ספורים מאותו צריף. בכניסה למחנה נגנה לפני הבאים השלט המפורסם, אותו נראה בהמשך בוודאי, ארבט מחט פריי, העבודה המשחררת. לאמא היה השלט הזה הרבה יותר מסיסמה. לאמא הייתה האמירה הזו קרש הצלה, איתו הצליחה לשרוד את הזמנים הקשים ביותר בחייה. למחרת בבוקר הועברו כולם לרמפה המפורסמת של אושוויץ, לתהליך הסלקציה הידוע לשמצה. על פי התור התייצבו על הרמפה ההורים, שתי בנותיהם ושלוש הילדות הקטנות, מחולקות על פי גילן. הגדולה על הידיים של האם, האמצעית על הידיים של הסבתא, והקטנה ביותר בת השנתיים על ידיה של אמא שלי. כאשר הגיע תור המשפחה הלכה אמא האחרונה, ועליה הילדה בת השנתיים. כל אלה שלפניה הופנו מיד לצד אחד. וכשהגיעה אמא לגרמני נשאלה, של מי הילדה הזאת? אמא חשבה שאם הילדה תישאר איתה, יש לה סיכוי אולי להינצל, ולכן שיקרה ואמרה, היא שלי. הקצין הגרמני הביט לה וקבע, לא נכון, את יותר מדי צעירה להיות אמא שלה, וקרא מידיה את הילדה, תוך כדי בכי של אמא. אל תיקחו לי את הילדה. תכניסו את המשפט הזה טוב טוב לראש שלכם. אל תיקחו לי את הילדה. אמא נולדה בתאריך הנכון, אוגוסט 1924. באותו הזמן היא עוד לא הייתה בת 20. כוחה במותניה, ולכן הופרדה מיתר בני משפחתה. הפרדה זו חרצה גורלות לשני הכיוונים. הוריה, אחותה ושלוש הבנות הובלו לתאי הגזים. מאז הוטבעה אמרה משפחתית של אמא שחזרה על עצמה בכל שנה
כאשר נשאלה, היכן תעשה את חג השבועות? ואז אמרה אמא, בשבילי שבועות זה לא חג. כך אמרה אמא ופטרה אותנו. אמא קבעה לעצמה את ט' בסיוון כיום מרצחם של בני משפחתה, ודאגה לחרות זאת על המצבה שעל קברה בעודה בחיים. אמא חששה שמא נשכח את התאריך ברבות השנים. ואני נדרתי נדר כי בכל שנה בט' בסיוון אדליק לנשמותיהם ואומר קדיש. אמא הועלתה למשאית והועברה יחד עם חבריה לקבוצה להיות בזנב הכוחות הגרמניים שהתקדמו מזרחה לכיוון רוסיה. הקבוצה חפרה תעלות טנקים לטנקים הגרמניים בעת החנייה כדי שיגנו עליהם מפני תותחי צבאות הברית. אף אחד לא יכול היה לומר מתי זה יסתיים, ואמא שיננה לעצמה כל הזמן, ארבט מאכט פריי, ארבט מאכט פריי, להחזיק מעמד. ובכל רגע נתנה לעצמה איזושהי תקווה שאולי יבוא יום והיא תשוחרר מהעבודה הזו ותוכל לחזור הביתה. החורף האירופי החל לתת את אותותיו, אך לגרמנים זה לא שינה את התוכניות. שוב להתקדם מזרחה, ושוב היהודים בזנב הכוחות ובחנייה עליהם לחפור מהר את התעלות למחסה לטנקים. הציוד היה דל ואי אפשר היה לבוא בטענות לגרמנים על אי הספק כתוצאה מקושי להתמודד ללא כלי עבודה ראויים ותנאי מזג אוויר קשים. אבל במקום שאני אספר לכם על זה, אני מעדיף שאמא תספר לכם. בקבוצה אנחנו עברנו אדמה, עשינו בורות, חפרנו בור, ששמו שם טנקים, שירו שם מלמעלה את האדמה, שמו את הטנקים בפנים עם ענפים, שלא יראו את זה למעלה. מה חפרתם? עם עת חפירה כזאת? עת חפירה, כן. בינואר, בחורף הגדול גם. כמה שעות ביום חפרתם? 6 שעות, 7 שעות. מהבוקר עד הצהריים? כן, מהבוקר היה פל קודם. אנחנו עמדנו בשורה וקיבלנו את המרק על הבוקר. ספל, צלחת 1-5. סנדל. אז בא גרמני וראה שאיך אני עובדת. אז השני צעק, באה הביקורת לעשות. אז מי ששמר עלינו אמר, שנלר, יותר מהר לעבוד. וקראו לי, לא היינו שם שמות, היינו מספרים. אני לא זוכרת את המספר שלי. היה לי מספר כמה אלפים, 15,000 ומשהו. ולמחרת קראו לי את המספר שלי, וזה היה עד היום, אני אומרת, הרגע הכי מאושר בכל החיים שלי, שלך, עד היום. כשאני יכלתי להכניס את הרגל, קיבלתי כזה נעל שעץ היה הסוליה. אז זה היה חזק. כן, אז זה היה גן עדן. זה היה גן עדן. מיד היום אני אומרת שהרגע הכי מאושר בחיים שלי היה. מה, הביאו לך את הנעל כדי שתעבדי אותו? כן, כי עבדתי טוב. ראו שאיך אני עושה שיפן, מהר. נכדים, לא נינים, אישה בת 88 שמספרת לנינה שלה בת ה-16 שעושה עבודת שורשים מה היה הרגע המשמעותי ביותר בחייה, זה הרגע שהיא קיבלה סנדל מעץ. עבור אמא הסיסמה ארבט מאכט פריי הגשימה את עצמה. בשלב זה אמא והגרמנים כבר היו על אדמת רוסיה, אך גם הנעליים האלה לא הספיקו בחורף הרוסי הקשה. הרגליים של אמא קפאו והיא הועברה לבית חולים, שם טופלה בבית חולים רוסי. כדי להציל את רגליה נחרטו קצות אצבעות רגליה למניעת התפשטות נמק. החורף הרוסי הכניע את הגרמנים, אך לא את אמא. לאחר כניעת הגרמנים שוחררה אמא וחזרה לרומניה
שם התאחדה עם אחיה ואחותה השנייה ששרדו את התופת הנאצית. כל אותו זמן היה אבא, שעוד לא היו נשואים, בעבודות כפייה תחת שלטון הרומנים. אבא גר רק 30 קילומטר מהעיר שגרה אמא, אך לכפר של אבא, צ'ייקה, לא הגיעו הגרמנים. אמא ואבא התחתנו בחורף 1947, ובסיוע הסוכנות היהודית עלו על אונייה באיטליה לכיוון ארץ ישראל. הבריטים תפסו את הספינה בלב ים והפנו את הספינה לקפריסין. למרות שאי אפשר להשוות את התנאים בקפריסין מול מחנות המוות האלה של הגרמנים, קשה להתעלם ממפח הנפש של אותם אלו ששרדו את התופת הנאצית, ועתה שוב עליהם להיות מאחורי גדרות תיל. החיים במחנה בקפריסין התנהלו תחת פיקוח של הסוכנות היהודית שדאגה לצורכיהם. אני זוכר שאבא הקפיד מאוד להתפלל כל ראש השנה ויום כיפור, דווקא מהמחזורים שקיבלו מהסוכנות היהודית בקפריסין. שם הרתה אמא לראשונה וב-22 במאי 1948, במוצאי שבת, 8 ימים לאחר הכרזת המדינה, ילדה את ביתם הבכורה, אחותי חווה. אני מניח שרובכם מכירים את תהליך הלידה ומה קורה מיד לאחריה. הנהלים לא השתנו הרבה מאז. לאחר הלידה הובאה תינוקת ליולדת, לאמא. אמא חיבקה ונשקה את התינוקת. לאחר דקה או שתיים פנתה המיילדת לאמא כדי לקחת את התינוקת, לנקות אותה ולהסדיר את העברתה לבית התינוקות. אך המיילדת נתקלה בקשיים לקחת את התינוקת מיד אמא. היה צריך להפעיל מעט כוח כדי לקחת את התינוקת מאמא. כשהצליחו להוציאה מידיה קרא אחריהם אמא בבכי, אל תיקחו לי את הילדה, אל תיקחו לי את הילדה. המדינה הצעירה לא יכולה הייתה לקלוט זרים כה גדול של עולים, ולכן רק בפברואר 1949 עלו לארץ אבא, אמא וחווה, כאשר אמא כבר בהיריון שני עם אחי צביקה, שנולד כבר במדינת ישראל 14 חודשים אחרי אחותנו הגדולה. אמא תמיד סיפרה שברור שזה השגחה עליונה, שאותה מיילדת שילדה את חווה בקפריסין, ילדה גם אותה בכפר סבא שהיא ילדה את צביקה. לא יאומן. אמא נפטרה לפני 5.5 חודשים והיא בת 90, כתוצאה מסתימת העורק המוליך לרגל ימין, ואז נאלצו לכרות את רגלה. הפעם אמא לא שרדה את הקריטה, ולאחר 3 ימים ביקשה מאלוקים להשיב את נפשה, והוא נענה לה כדי שלא תסבול את כאבי התופת של הקריטה. אמא השאירה אחריה 3 ילדים, 9 נכדים ו22 נינים, ומאז מותה כבר נולד הנין ה-23, ועוד 2 בדרך בעזרת השם אחרי החגים. כמו שאמרה כוכבה, זו הנקמה של אמא בנאצים ועוזריהם, וזהו המסר שכל יהודי צריך ללמד את הדור הבא, וכך הלאה עד עולם. חשבתי על רעיון להביא לכאן איזשהו חפץ כסמל להמשכיות העם היהודי. התלבטתי ביני לבין עצמי וסידרתי לפניי מספר חפצים. מתוך כל אותם חפצים החלטתי להביא לך את החפץ שמסמל בעיניי את מה שלא היה לנו פה בזמן מלחמת העולם השנייה. ואתה ברוך השם יש לנו. אילו היה לנו את זה בזמן מלחמת העולם השנייה בצורה מאורגנת יותר, הכל היה נראה אחרת. החלטתי להביא את הקומטה. הקומטה האדומה שהייתה צמודה לכותפת הדרושי במשך שנותיי בסדיר ביחידה נבחרת בחטיבת הצנחנים. אותה קומטה שכדי להיות ראוי לה הזעתי וירקתי דם, אבל נשאתי אותה בגאווה. כמה אירוני שבצבא סגרתי מעין מעגל עם אמא. בעוד אמא חפרה תעלות להגנת הטנקים הגרמניים, תפקידי בצבא היה לאתר את אותם מחפורות טנקים
ולראות את הטילים המיוחדים כדי להפתיע את האויב בתוך המחפורות. לפני 3.5 שנים היה כאן, בדיוק במקום שאנו נמצאים, טקס מיוחד במינו. על הקרקע עמדו חיילי צה"ל במדים, ובראשם שגריר ישראל בפולין, מר שבח וייס. ברגע מסוים, בטקס על הקרקע, תוך תזמון מדויק, חלפו כאן, מעל אושוויץ, 3 מטוסי F-16 של חיל האוויר הישראלי, ובראשם תת-אלוף אמיר אשל, היום אלוף ומפקד חיל האוויר. גם את זה אני רוצה, מי שלא ראה את הסרט, להשמיע לכם. טסנו לנקודת ההמתנה, חיכינו לאות מהקרקע שיגידו לנו 2 דקות למעבר, זה היה מסונכרן עם הטקס. ועכשיו מחכים שיגידו לנו את 2 דקות האלה, שזה עכשיו תוך 2 דקות מהמבנה המפוזר הזה בתוך העננים, אתה צריך להתקבץ, להנמיך, אתה לא יודע מה בסיס הענן, להנמיך, להתארגן למבנה מאוד הדוק, לעבור בדיוק בכיוון, בדיוק במקום, בדיוק בשנייה שאתה צריך לעבור. פה, מעל המקום הנורא הזאת, שבו משלה ממשלת הלילה, יעברו הנכדים ויצדיעו לעבר של הסבים והסבתות שלהם. אנחנו כאן בלוויה מכובדת, עצובה, מרטיטה, למי שחלמו להגיע לארץ ישראל ולא זכו. אז מגיע בקשר, 2 דקות למעבר. ואנחנו לוקחים את עצמנו ומנמיכים, ומתארגן על המצפן בדיוק על הכיוון ועל הצדק, ואני רואה שהם מתחילים להתקבץ, ואני אומר, נו, שהעננים כבר ייגמרו כבר. כי קבעתי לעצמי קו, גובה מסוים, שאם אנחנו לא רואים את הקרקע מהגובה הזה, אנחנו עוצרים, לא משנה מה. וזה הגיע בזמן. זה הגיע בזמן, יוצא מעננים, אתה רואה את זה קדימה. אנו, טייסי חיל האוויר הישראלי, בשמי מחנה הזוועות, קמנו מאפר מיליוני הקורבנות, נושאים את זעקתם האילמת, מצביעים לגבורתם ומבטיחים להיות מגן לעם היהודי ולארצו ישראל. בשתי הפניות האלה, אני חשתי, בתנועה של המטוסים היה משהו שלי, משהו שמישהו חותם איזושהי חתימת הבטחה לעם היהודי, שזה לעולם לא עוד. אתה יכול לבחור, בוא נלך מפה. אני לא חשבתי על זה, אני אראה אותו, ראיתי אותו רק על העיתון. לא נעים לי להגיד את זה, אבל נשקתי אותו יום ולילה באותו יום שהם טסו. מה היה כל הסיפור? הוצרנו אנשים ללא הגנה, הוציאו אותנו מהחוק. הוציאו אותנו. היה אפשרות לכל מי שרק רצה לעשות איתנו מה שהוא רצה. אז רצו, אז עשו אותנו בתוך הרכבת, החוצה, בתוך הגז, עשן למעלה, וזהו. אז עכשיו אי אפשר יותר. כי הבחור הזה הוא הראה לנו שאי אפשר יותר דבר כזה. נגמר, סיפור נגמר. ועכשיו אתה תשמע, אני אגיד לך עוד משהו. אני אגיד לך עוד משהו, כן, כן, נכון, שאמרו לי שמותר לי לתת לך נשיקה. לא רק לעיתון, כי בעיתון, את העיתון נשקתי הרבה, אבל אותך, רק נשיקה קטנה, אם אתה... אנחנו היינו בשבילי עכשיו. ותודה רבה. המסר שאנחנו צריכים ללמוד להעביר לדורות הבאים הוא שאנו סומכים על אבינו שבשמיים, ויחד עם זה סומכים רק על הצבא שלנו ועל המדינה שלנו. גם הכהן הגדול בתפילתו ביום הכיפורים עושה מעין סטייה מהמטרה המרכזית של יום קדוש זה, בקשת מחילה וסליחה. הוא בעצם מבקש מהקדוש ברוך הוא שלא נזדקק זה לזה ולא לעם אחר. החינוך שקיבלתי מאבא ואמא בבית ובבתי החינוך עליהם נשלחתי כיוון אותי לכל אלה. מתוך 37 שנות עבודה, 30 שנה מהם עבדתי במקומות שיבטיחו לנו
את האוצר הגדול ביותר שיש לנו, מדינה יהודית בארץ ישראל. 21 שנים עבדתי בתעשייה הצבאית כדי לאפשר לנו לפתח ולהצטייד באביזרי הגנה והתקפה מבלי צורך להזדקק לנשק זר. ו9 שנים בשירות הביטחון הכללי, הזרוע החשאית המאפשרת לנו קיום מדינה דמוקרטית וחופשית. ברור לי כי הציווי והגדת לבנך איננו ממוקד היום אך ורק בסיפור יציאת מצרים. היות והעדים לזוועות השואה הולכים ופוחתים, עלינו, הדור השני לשואה, מוטלת החובה לספר לילדינו, והם יספרו לילדיהם כדי למנוע הכחשות אנטישמיות וכדי להוקיר ולהכיר את כל הדרך שהם עברו ושהעם שלנו עבר עד כה, ובעזרת השם ימשיך ככה עד עולם. אמן. כי עם ישראל חי. אמן. אתה רוצה לשיר משהו? יכול להגיד קדיש? חייבים לשיר משהו. אתה בוחר את השיר. כן, יש לי גם שיר. רמי, אתה רוצה להגיד קדיש? כן, אני אגיד קדיש כי אמא שלי סיפרה שכשהם הגיעו לפה, הדבר הראשון שמישהו פגש את אבא שלה וסיפר לה שההורים שלו כבר מתים. ואז מה שהוא עשה, הוא קרא קריאה ואמר קדיש בפעם הראשונה ובפעם האחרונה. ואני פה רוצה להגיד קדיש כדי להמשיך את זה. גדל והתקדש שמי רבה. אמן. ולמד יברח חירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרא משיחי. אמן. וחי יכוני ומכוני וחי תכל בית ישראל בהגלה בזמן קריב עמו. אמן. אמן. יש מרבה מברך. יש מי רבה. יתברך וישתבח ויתפר ויתרמה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קודשה בריחו. לאלה מכל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה לאמירן ועלמה ועמו. אמן. אמן. יש לומר רבה משמעיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ועמו. אמן. עושה שלום ממרומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועמו. אמן. תודה לך. רציתי לשיר את ההפתעה לשבת.